לעשות חוקת התורה, רש"י. השטן ואומות העולם מונים, מקטרגים, מתקיפים. מה הטעם של הדברים האלה? תשובה. גזירה היא ואין לך רשות להרהר. אין לך רשות לשאול שאלות למה. מה? אסור ללמוד טעמי מצוות? אבל אין מצווה ללמוד. אבל זה לא תלוי בזה. אם המצווה הגיונית אני מתקיים, אם לא אני לא מקיים. אני יוצא שאני לא עובד את השם. אני עובד את ההיגיון. ובאמת, נחלקו גדולי עולם. תמימות או שכל. כמבואר, אין היה ברכות א', כ', ג'. והוא אומר שצדקו בעלי התמימות, ולא בעלי השכל. כפי ספר הכוזרי, ב' כ"ו, אחרי שהוא נתן הסבר שכלי על עבודת המקדש, הוא אומר שהתמימות מעולה. נינה, מחקר וכו'. אבל דיעבד, ספר הכוזרי חלק ה', מחקר בשביל אנשים שהם כופרים, אז מה אתה רוצה? צריך לבוא לקראתם. אבל זה לא האידאל. זה תרופה. חולה, צריך לתת לו תרופה. אף על פי שתרופה זה לא כל כך בריא, אבל אין ברירה. אבל אפשר לעשות קל וחומר. ומה חבר שלי ששבר את הרגל, בזכות ששמו לו גבס, הוא הולך. אני, שלא שברתי את הרגל, אם ישימו לי גבס, אני ארוץ. לא, אתה לא צריך גבס. אשריך. יש אומרים, מחלוקת כוזרי וחובות הלבבות. כוזרי, תמימות האמונה, חובות הלבבות, השכל. מה פתאום? גם הכוזרי בפרק 5 מכיר הוכחות שכליות, כי המלך אומר לו, רחם עליי, אתה תמימות אמונה, אני שכלי. תעזור לי, עוזר לו. בספר חובות הלבבות, זה נכון שהחלק הראשון, שער הייחוד והאמונה, זה הוכחות שכליות על מציאות השם. אבל יש עוד הרבה דברים בספר חובות הלבבות. זה ספר המוסר הכי עליון שיש. כל ספרי המוסר מתפצלים ממנו. אבל בשביל לא יודעים מי הוא היה, אין לנו שום מידע עליו, אפילו שמו. אשכנזים קוראים לו בחיה, והספרדים בחיה, מחלוקת. לא יודעים כלום עליו, מה זה משנה? אלא הוא פותח בזה. יש אמרו מחלוקת מורה נבוכים כוזרים, מורה נבוכים הוכחות שכליות. כן.
ואין דברי אמונה במעוררים נבוכים. החילוק הוא כזה. ספר חובות הלבבות פותח הוכחות שכליות, מורה נבוכים באמצע, כוזרי בסוף. אבל שלושתם הם ספרי אמונה. אבל רחמנות עלינו. איגרת הרמב"ם לחכמי מונטפלייה, תלמידיו. הרב לומד פילוסופיה? אומר, מה? אתם לא יודעים שהתורה היא איילת חן ואילת אהבים בשבילי, ובאהבתה ישקה תמיד. אבל לקחתי לי נשים מואביות, צידוניות, המוניות, לרקחות, לטבחות ולעופות, להראות את העמים כי טובת מראה היא. זאת אומרת, לקחתי כל מיני פילוסופיות, בריאות, לשכנע את האנשים. ואם אתם לא מאמינים לי, מה שאני אומר, שהתורה היא אצלי הילד האבים, הספר הזה משנה תורה. ישבתי 10 שנים בחדר, בלי לזוז עד שגמרתי, מרוב אהבה. בספר שם הגדולים החידה כותב, כשהוא גמר את הספר, הוא ראה בעלתה מאחורה 2 זקנים. אחד הוא הכיר, אביו, רבי מימון הדיין. השני הוא לא הכיר. אמר לו, אביו, הבאתי לך מישהו, רוצה לומר לך משהו. זה משה רבינו. אמר לו משה רבינו, שכוח, עבודה טובה. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. כי צריך לומר לו, חזק וברוך. לא שכוח. אבל דיעבד שיהיה בסדר. גם אם הסיפור הזה לא נכון, הוא בכל זאת נכון. אם כן, העיקר זה תמימות, האמונה. אבל צריך לצרף לפעמים מחקרים, שכל, הוכחות. לדעת מה שתשיב. אף על פי שגם מה שתשיב זה מחלוקת. יש מסבירים, לבי שקול ללמוד תורה, עיקר ללמוד הרבה הרבה תורה, וגם קצת תלמד דברים שלהם שתדע מה להשיב. ככה מהר"ל. הרב ציודה לא. הווה שקוד מלאות תורה, וממילא תדע מה להשיב. כלומר, אדם מה שתשיב הוא לא נקודתי, הוא כוללני. נקודתי הכוונה, מה אני עונה לבן אדם שטוען 1, 2, 3. תן לי תשובות 1, 2, 3. כולל אני הכוונה שאדם הוא מלא אמונה. ממילא הוא יודע לענות על הכל. בעצם למה לא? למה לא שכל? רמב״ם מורה נבוכים, פרק ראשון, שכל, צלם אלוקים שבאדם, מלחמה נגד הדמיון ההוזה, גם בשלון הפרקים, הטעות המגונה של כת המדברים, המותקלמים, שנותנים אמון בדמיון וכולו, למה לא השכל? אומר שם הרב ז"ל, ואין היה ברכות א' כ' ג', כי עם כל הכבוד לשכל, יש לו גבולות. הוא לא יכול להגיע לכל. אז הוא יכול לומר ולתקן את הכיסא. אבל אנחנו מדברים על דברים עליונים עליונים. יש מדרגות שהשכל כבר משתבש. אלא צריך רוח הקודש. יש רוח הקודש כבר לא מצליח. צריך נבואה. וגם נבואה
נבואת משה רבינו. נבואת משה רבינו. נבואת אדם הראשון לפני החטא. מה זה עוד נראה? זיהה רעילה שאחר תחיית המתים. השכל. הוא לא מבין את הכל. מה שהוא מבין, הוא מבין. מה שלא, שיהיה בריא. רמב״ם, סוף הלכות תמורה. תמורה, קורבנות, מחליף, קורבן. הוא אומר, כל חוקי התורה גזרות הן. הכל זה גזרות. אבל חשבתי שיש מצוות שכליות. אתה חשבת? הרמב״ם לא חשב. הוא מזכיר את זה במורה נבוכים בשמונה פרקים. שיש שקראו לזה מצוות שמיות, מצוות שכליות. לא. כל המצוות הן שמיות. אבל ראוי להתבונן. לשבור את הראש. בכל דבר, שאתה יכול לתן לו טעם, תן לו טעם. אם אתה יכול להסביר למה, תסביר למה. אבל אם לא, לא יהיה קל בעיניו. אם לא מצליח לתת טעם, ולא יהרוס לעלות אל השם, ומחשבתו כמו לחול. זה לא חול. חול צריך להביא הוכחות. לא לקבל שום דבר בלי הוכחה. אבל יש אנשים חולי דמיון, אומר שם הרמב״ם בשמונה הפרקים. ופעם, ומה עשה בבן אדם? כשהייתי ילד, בתא הטלפון, צועק, אדוני, אני קרטזיאני. כלומר, תלמיד הפילוסוף דקארט. ולכן לא אקבל דבר, תרם מוכר שחיינו, פלק. נכון. אבל זה בענייני החול. לא לקבל שום דבר, תרם מוכר שחיינו. הבענייני הקודש. יש גבולות לשכל. אומר רמב״ם, כל דבר שאתה יכול לתת לו טעם, תן טעם. ואם אין טעם, אז זה גזרה אלוקית. מי רצה לשאול? המהר"ל חולק על שיטת טעמי המצוות של הרמב״ם וגם של הרמב״ן. זה בהתחלה תפארת ישראל. למשל, שילוח הקן. הרמב״ם לרחם על הציפור. חוכמה. הרמב״ן, שאנחנו נלמד רחמנות. חינוך. מהר"ל, גזירה אלוקית. השם אמר וזהו. אבל הוא לא חולק שאפשר לתת הסברים. הוא בעצמו נותן הרבה הסברים, המהר"ל. אז מה, הוא חולק על הרמב״ם ועל הרמב״ן? הוא לא מסכים על שיטת ההסברים שלהם. הוא בעד הסברים, אבל לא הסברים כאלה. יש הרבה הסברים. חכמי גרמניה, הרב שמשון רפאל הירש, מובא באורות, הסברה סימבולית, סמלית. המצוות הן סמלים. זה שבת, זה סמל שנברא העולם. באמת? הרב שמשון רפאל הירש לא יודע שהתורה אלוקית עליונה? ודאי שהוא יודע, אבל צריך לדבר בשפה שאנשים מבינים. ובגרמניה מאוד אהבו סמלים, המודום, המודור, אינספאי, בסדר, שיש סמלים. אז יש מחלוקת חינוכית. באיזה אמצעים נשתמש כדי לשכנע. אבל כולם יודעים שהמצוות הן מעל השכל. גם הכוזרי, פרק חמישי, ה', א', אומר, תראה,
יש אמונה לא עמוקה, פשוטה. הוא לא מוטרד, אין לו שאלות. הוא לא עושה תשובות, אין לו שאלות. הוא תמים, מעולה. אחר כך, יש לו שאלות, אדם. יש לו קושיות, מתגבר על הקושיות. שלוש, עליון. הוא לא זקוק לקושיות. הוא יודע לענות גם בלי שהוא שמע את הקושיות. מה שאמרנו קודם, כולל אני. תמים, קושיות, תירוצים נקודתיים, תירוץ כולל אני, אורה גדולה. סוגריים. פירוש שלי על ספר הכוזרי, זה לא פירוש שכתבתי, זה שיעורים שנתתי. בשנה הראשונה שהוקמה הישיבה, ואחד התלמידים, שעכשיו הוא כבר רב גדול מאוד, רשם וערך. ארבע כרכים, א', ב', ג', ד', ה'. כלומר, ה' לא מגיע לו כערך של עצמו, ד', ה'. אין היה שם, א', כ', ג'. תמימות ואמונה זה מביא לדבקות, כי זה מגלה טבע הנפש. השכל, אני מוסיף, הוא יבש. ספר הכוזרי, יבש. משל, אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש? לא, לא רואים השמש. טעות. מה, לא ידעת? לא. מה, אתה אדם משכיל, לא ידעת? לא. טוב, אני מודה לך מאוד שאמרת לי. אני שוחר דעת. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי. אולי אתה יודע איפה אפשר לקנות פיתה פלאפל. כלומר, שמש מסתובבת, כן מסתובבת. זה לא נוגע לחיים שלו, אלא הוא שוחר דעת. פיתה פלאפל הוא רעב. שיחה ב'. אתה יודע שיש אלוהים? באמת יש אלוהים. מה, לא ידעת, אתה אדם משכיל? לא, לא ידעתי. אם אתה יודע דברים כאלה, תגיד לי. כי אני שוחר דעת. אבל אולי אתה יודע איפה יש פיתה פלאפל. כלומר, מציאות השם בשבילו זה רעיון. רעיון טוב. השקפה. זה לא הדביקות שלו. זה לא החיים שלו. אין היה א' נ"ה. כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם ועזרו. מה זה קשור? יש אדם, מתפלל פה, מתפלל שם, כי שם יש הלל מוזיקלי, ופה יש הלל ריקודי, ופה יש הלל שירי, וכן הלאה וכן הלאה. לא, אל תתרקם. קובע מקום לתפילתו, ובענווה, בחסידות. אברהם אבינו, מה זה קשור לאברהם אבינו? שיא התמימות. אברהם אבינו, אדם הכי חכם בדורו. מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 חלקים. ידע להילחם לכל עבודות זרות. נשאר לנו רק ספר יצירה, אבל שיא התמימות. קח את מנחה, לקח. אמונה פשוטה. זה שיא האמונה הפשוטה. כי קושיות פילוסופיות נגד זה, אפשר עד הודעה חדשה. לנתיבות ישראל, ב' תפ"ט. אחד כתב מאמר שרבי נחמן לא היה מקובל ולא היה פילוסוף. שלא היה מקובל זה שטויות, חבל הזמן לענות. שלא היה פילוסוף, זה נכון שהוא הדגיש ערך התמימות והפשטות. אבל יש בזה עמקות, מחשבה,
מקורית, קדושה, יותר מהפילוסופיה. יותר פילוסוף מהפילוסוף. זוכרים סיפור חכם ותם, שהתם יותר חכם מהחכם. הוא אומר, רבי נחמן, כמו רבי יהודה לוי, שהחליטו שרבי יהודה לוי זה פילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. מאמר הראייה 231. תום הילדות. חקירה. האם הילדות בשביל המבוגרות או המבוגרות בשביל הילדות? פירוש. ילדות בשביל המבוגרות. אי אפשר להיוולד מבוגר. זה לא זה. נולד קטן, נותנים לאכול, משקים אותו, מבוגר. כן, בגרות זה המטרה, קטן, אמצעי. לא. המטרה זה הילד הקטן. אבל הילד הקטן צריך לאכול, צריך לעבוד, צריך אוכל, צריך בית. בשביל זה יש מבוגרים. מה? מי צודק בחקירה הזאת? הראשון. מפי יונקים ועוללים ייסד את העוז. זה הילדות. עכשיו, תום הילדות. גם כשאתה גדל, אתה שומר את תום הילדות. תום הילדות. מפי עוללים יונקים ייסד את העוז. אתה מבוגר, הוא מלא עוז. הילד קטן, אין לו עוז. תמימות. אתה בונה את העוז על התמימות. איגרת החינוך ספר התניא. חנוך לנער על פי דרכו גם כי יסכים לעשות ממנו. חנוך לנער על פי דרכו, הבנו. אבל למה כי יסכים לעשות ממנו? כי יסכין, הוא כבר לא נער. לא. זה לא במקום. זה נוסף. זה לא שאתה מוחק קומה א', בונה בית במקום. קומה א', קומה ב', קומה ג', קומה ד'. חנוך לנער על פי דרכו. אבל גם כשאתה מסכין ואתה מוסיף עוד קומות, תשאיר את הקומות האלה. תום הילדות. אמר הראייה 243. תום ומדע. יש סתירה בין תום ומדע? אין סתירה. לא. 200. המדע אינו צורר את התום. אבל היסוד זה אמונה טבעית. אחר כך, בהמדע, עוזר להגיע לאמונה שלמה. איך המדע עוזר? מי ששואל את זה, סימן שהוא לא קרא הרבה הרב קוק. שכל תיאוריה מדעית נראית סותרת, לא סותרת, כן סותרת. הוא מגייס אותה להעמיק ענייני אמונה. שמונה קבצים. רשכבה. לעולם יכבד אדם בעצמו, בתוך עצמו, את צד התום שבו. זה הצד שאין ההתחכמות השכלית חודרת אליו. התום הוא סגור לפני ההתחכמות. והתום הנפשי עושה את פעולתו. הוא לא נותן לשכל לבלבל אותו, והוא פועל. כי דווקא שם חודר האור האלוקי בלא הגבלה וצמצום של השכל. השכל הוא מצומצם, אמרנו בהתחלה. התום הוא אינסופי. דבקות בשם, רק שהוא מתעדן ביותר
לפי הערך של אור התורה והחוכמה שלו. אטום אינו זקוק לחוכמה, אבל אתה יכול להוסיף חוכמה. יפה מאוד. לא חודר בפנים. ובזה יבוא לכבד את אטום הטבעי שבעולם בכלל, ואת רגשי ההמון הפשוטים, ויקבל מהם הרבה דברים טובים וישרים. פרק באורות הקודש, האינטליגנציה וההמון. יש לאינטליגנציה מה ללמוד מהמון. גם ההמון מהאינטליגנציה. בגמרא, יפה לימדני עם הארץ זה. כלומר, עם הארץ הזה הבין דברים יותר טוב ממני. כן? מה? אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד. נכון. אין בור ירחת ואין עם הארץ חסיד, אבל עם הארץ הוא לא בור. התירוץ בקושיה, עם הארץ הוא לא בור, אבל הוא עם הארץ. טוב, נוסף לכך, זה לא שפתאום הגמרא יהיה שתי הוצאות, הוצאה לעמי הארץ, הוצאה לתלמידי ישיבות. לא. אלא, עם הארץ הזה אמר דבר אחד נכון. יש דברים. אבל זה לא אומר שעכשיו נתחיל להדפיס גמרות, הוצאה לעם הארץ. יודעים למה לא נתחיל? כי כבר התחילו, אז לא צריך. ניזום. ובזה יבוא לכבד את התום הטבעי שבעולם בכלל, ואת רגשי המון הפשוטים, ויקבל מהם הרבה דברים טובים וישרים. הרבה. לא הכל, הרבה. ועל ידי חיבור, אחותי זה, אחוותי, יגרום שהעידון הפנימי שלו יחדור גם כן בין השדרות ההמוניות. תמיד החכם יש לו עידון עליון. אין לו קשר עם עמי הארץ. אין לו קשר עם ההמון. אבל אם הוא לומד להעריך את ההמון, הוא לומד מהמון דברים טובים, העידון שלו, המחשבות העליונות שלו, מוצאות מסילות אל לב ההמון. כי הוא בעצמו מסתכל אל ההמון בכבוד. בהערכה. ולכן, גם בכיוון השני, יגרום שהעידון הפנימי שלו יחדור גם כן בין השדרות ההמוניות. יהיה הרבה ברכה בעולם. עד כאן שירת התמימות וכו'.